הגדול בעצם? השכל הגדול זה בעצם השכל שהשכל שלך הוא חלק ממנו. אומרת, לכל אחד ואחד יש שכל. שכל אומר לו, זה יד ימין, זה יד שמאל. שכל, מבין בשכל. אבל נניח, בוא ניקח את הדבר הפשוט הזה, יד ימין ויד שמאל. מי אמר שזה יד ימין ויד שמאל? אולי שתי ידיים האלה, הם בכלל נמצאים באותו מקום, אנחנו רק רואים את זה שתי ידיים. אמרתי משהו בדיוני, אבל אולי זה באמת ככה. יש בחלל, יש לדוגמה מקום שיש שני כוכבים, שמרחוק אתה רואה שני כוכבים, שבאמת הם בכלל נמצאים באותו מקום. ידעתם את הדבר הזה? יש בחלל מקום שהמדענים, מה קרה אצל המדענים? הם הסתכלו, ראו באיזה מקום איזה כוכב. ואחר כך הסתכלו על זה מרחק של איזה כמה שנות אור, שזה כמה מאות אלפי קילומטרים משם של שנות אור, ראו עוד איזה כוכב. ואז הם פתאום קלטו, רגע, אבל זה לא היה כוכב, זה רק, זה גלקסיה. ואז אמרו, רגע, אבל זה נראה לנו מאוד דומה הדבר הזה. ואז הם קלטו, רגע, אבל זה בכלל אותו דבר. אמרו, רגע, אבל איך יכול להיות שהוא נמצא בצד ימין והוא בצד שמאל, וזה אותו דבר? ואז מה שהתברר, שבכלל יש מקום יותר רחוק, ששם זה ישות אחת, שהיא התפצלה לשתי ישויות, כאילו בקרני אור שלה היא התפצלה לשתיים, ואז אתה רואה שתיים, אבל בעצם זה נמצא באותו מקום. זאת אומרת, מה שאני בא להגיד, שזה שהאדם חווה נפרדות, זה שהוא אומר, רגע, הנה יד ימין ויד שמאל לשני מקומות שונים, אולי זה בכלל ישות אחת שאתה רק רואה אותה כשתי ישויות, לדוגמה. מה ש... עכשיו, השכל לא מבין את זה, השכל קשה לו להבין את הדברים האלה, מה זאת אומרת? זה שתי ידיים, מה אתה מדבר? זה שני דברים שונים, זה שתיים. ורבי נחמן מחדש אומר, השקר מזיק לאדם בגשמיות וברוחניות, כי על אחד אומר שהוא שניים. רבי נחמן אומר, השקר גורם לך על דבר אחד להגיד שהוא שניים. כי מצד האמת, למרות שנדמה לך שאני ועד זה שתי ישויות נפרדות, כאילו, אל תגידי לי שאנחנו מחוברים, כי זה לא נקרא אחד. יש הרבה אנשים שחושבים שאם אנחנו מחוברים אחד לשני, אז אנחנו אחד, אבל לא, זה לא נקרא אחד. כי אם אנחנו מחוברים, אז גם השתי הידיים האלה מחוברות, אבל הם לא אחד. הם מחוברות, אבל הם לא אחד. אחד, היד הזאת, היא אחת עם היד הזאת, זה נקרא אחד. להגיד שהיד הזאת היא מחוברת ליד הזאת, זה לא נקרא אחד. היד הזאת והיד הזאת הם לא אחת כמו שהיד הזאת אחת עם עצמה. אוקיי, אחד זה משהו אחר. בכל מקרה, הראינו שהשכל שלנו האנושי, שאנחנו חווים דרכו את המציאות, הוא רק חלק ממשהו אחר. הוא חלק מהדבר, מהתפיסה הבלתי מוגדרת. מהתפיסה שבה אתה לא מצליח להבדיל בינך לבין דבר אחר, בין ימין לשמאל, בין לפני לאחרי. נגיד שבן אדם חווה זמן, אומר לפני ואחרי, ימין ושמאל, זה חוויה שכלית. הוא חווה את המציאות, לאו דווקא שכלית, אפשר להגיד רגשית, זה אותו דבר, יכולת תפיסה, יכולת תפיסה אנושית. הרעיון הוא שיש מעל זה, מה זאת אומרת מעל זה? הנושא פשוט, אם נחקור מה זה זמן, נגיד ניקח את המקום, נשאל מה זה מקום? מה זה מקום? מקום, מה זה, מה עשוי המקום? המקום עשוי מכלום לצורך העניין, אוקיי? המקום חייב להיות עשוי משהו שאין לו מקום. הזמן חייב להיות עשוי משהו שאין לו זמן. זאת אומרת שמצד המהות של הזמן, כל האירועים מתרחשים באותו רגע. מצד המהות של המקום, הכל נמצא באותו מקום. זאת אומרת שאנחנו מבינים שהמקום והזמן עשויים מישות אחת, מדבר אחד. וזה בעצם נקרא השכל הגדול, שאתה בעצם מבין את מה שהשכל שלך לא מצליח, השכל, התפיסה האנושית לא מצליחה להבין. אם אתה מצליח להבין ולהכיל בתוכך שבאמת, למרות שנדמה לך שזה שני מקומות שונים, זה בכלל אחד, זה נקרא השכל הגדול לצורך העניין. זה נקרא לא לראות את הדברים בצורה לוגית? לא, זה נקרא לראות את הדברים בצורה לוגית. זה נראה לראות את הדברים בצורה לוגית באמת. כן, בדיוק. הלוגיקה של בני אדם זה שיגעון. שבן אדם חושב שדבר ויפוחו לא יכול להיות בבת אחת, הוא משוגע. כי מצד המציאות, דבר ויפוחו זה אחד, מה לעשות? אבל המשוגע, שאין לו הרבה שכל, אז הוא אומר, רגע, לא יכול להיות שדבר ויפוחו זה בבת אחת, לא יכול להיות, כי הוא משוגע. כי הלוגיקה זה מחלה. לוגיקה זה מחלה. ומי אומר שמה שאני אומר עכשיו נכון? מי אומר? אולי גם מה שאני אומר עכשיו לא נכון. אז התשובה פשוטה? אז התשובה פשוטה. נכון, גם מה שאני אומר עכשיו, גם זה לא נכון. זה הכל, ממש פשוט. כי גם ההפך של זה נכון. קחי את כל מה שאני אומר, תהפכי אותו, תחברי את שניהם ביחד, זה האמת. אני אתן טיפ לכל בן אדם שמסתבך בחיים לגבי איזה דבר ולא יודע מה האמת, הוא לא, רגע, מה האמת? ככה או ככה? קח צד אחד, תקצין אותו, עכשיו קח את ההפך שלו, תחבר אותם, ביחד זה האמת. ואם לא הבנת שום דבר, אז אתה עוד יותר באמת. כי האמת היא הבלתי מוגדר. לחוות את האמת פירושו, לחוות את חוסר ההגדרה. לחוות את הדברים, לחוות את המחויב. המחויב הוא הבלתי מוגדר.
אם אתה במחויב, אז אתה בעצם, אתה לא חווה כבר, אין שם חוויה, יש פשוט חוויה. אתה שם רק, אתה לא מגדיר את החוויה, אתה חווה רק, זה חוויה בלתי מוגדרת. אתה כבר חווה, אתה לא חווה.